נוכיחה בתוכנית. בן, זה היה מלא, אבל בנצי אכל את הכל. זהו. תסתכל, תציין את הבטן. הוא אפילו לא זוכר. שים לב. הוא ישב לידי, תסתכל פה. תסתכל, רונן. הוא ישב לידי, ופתח את זה ככה. תסתכל טוב. על בטן. פתח את זה ככה. תכניס את זה לפה. אתה רואה, ככה. נו, עכשיו אתה נזכר? אני עוד זוכר, שנינו החזקנו את זה ככה. שנינו קיפלנו ככה, והחזקנו. אני זרקתי, זה עף, נפל על הרצפה. הוא אמר לי תרים. אתה לא זוכר? עם הדקים. איזה מרוכז הוא היה. עם הברווזים. חיסל את כולם. מבנצ'י בשלופים. אני לא צריך לראות איך הוא מסתובב בחדר. יופי, לא צריך להתקבל. חובה מאחורי הספה. זה לא ראיתי. והבא עובדת אחריי. אבל איך האגוז באמצע? גולה. סע. טסט 1, 2, טסט. And action. אקשן. מה אקשן? כולנו מרגישים כל כך. קוקה קולה, דיאט קוקה קולה, המשקה של בן ציון. תזדיין ימני, סטלבן. הנה בבקשה. המשקה לאנשים יפים. לאנשים יפים. יפים ביותר. איך אתה יכול לעשות צללית? הפוך מזה, אתה יודע, נגטיב. למה התכוון? נגטיב. לא. אתה לא יכול? לא. אני יכול לעשות נגטיב, שכל הרקע יהיה שחור ורק הכיתוב יהיה חלול בפנים. אוקיי. מה אירית אוכלת? מי יודע? פרו רושה. המאכל ששמנים אוהבים. גולן!